מדי שנה לקראת הסילבסטר, ננסי ואני משתדלים לבקר בעיר אחרת לחוות את החגיגות המקומיות. השנה החלטנו על אדינבורו. באשר לחגיגות, הסקוטים יודעים לבלות. ההוגמני והכינוי הסקוטי ליום האחרון של השנה, למעשה 3 ימים ולילות של הילולה לכבוד השנה האזרחית החדשה. מצאנו עצמנו נסחפים על ידי כ-75,000 עוללים מושבעים בקולות תרועה אחר תזמורת חמת החלילים של אדינבורו ובעקבות שורות הלוחמים הוויקינגים. וננסי בטוחה שראתה את בן משפחתה האבוד משבט אבי אבותיה המקלאודס בתהלוכה. הוא אפילו נופף לעברה. הנה הוא! חגיגות ההוגמני בכניסת שנת 1997 הוכרו על ידי ספר השיאים של גינס כמסיבת הרחוב הגדולה של כל הזמנים עם כ-400,000 משתתפים. השמיים כאילו בערו בלהט הלפידים שהסתרחו להם מגשר ג'ורג' הרביעי לאורך כל רחובות העיר. לטובת בטיחות המשתתפים הוגבלה הנוכחות לכ-75,000 איש הפעם, ושוב ללא אירועים ברי ציון לדיווח על ידי שלטונות החוק. הלילה השני החל בקונצרט המסורתי לאור מברשות של נרות בקתדרלת ג'יילס הקדוש במרכז העיר העתיקה. מיד עם סיומו נסחפנו שוב על ידי ההמון לאורך מסיבת הרחוב. אורות, נגינת תזמורות מדהימות על הבמות השונות, ים של אנשים שרים מכל העולם, רוקדים, מחממים את גרונם עם משקאות חריפים חמים, מאכלי רחוב. לאורם, נגינה לתפארת של המוזיקה הסקוטית המסורתית במסיבת הריקודים הגדולה בעולם בפתח השנה החדשה, הקיילי. כאן הרגשתי שאני ביצירותי בטקסס שוב, מתמודד לראשונה עם ריקודי הצעד הכפול, הטקסון טו-סטפ. ממש רותקנו על ידי המרץ והרצון להשתתף הבלתי נלאים של החוגגים, זאת למרות הקור והרוח העזה. עוצר נשימה ממש. למדנו מאוחר יותר כי מסיבת הרחוב באדינבורו היא אחת מ100 הדברים שיש לעשותם לפני מותך. ואנחנו היינו שם.